סטופ. טוב. עכשיו, זאת תופעה. תופעה מדהימה. תקשיב, היא המתקשרת הכי נעקבת באינסטגרם. יש לה עדת מעריצים, כולם... בצדק, היא חסתה את החיסול שנשרה לה. נכון, ואת גדעון סער נכנס לממשלה. וטראמפ, כתב האישום של טראמפ, ורק אומרים לי, תביאו אותה. אז הבאנו אותה. ואותה יקבלו את עדן, הודיה כהן. שלום. שלום. ברוכה הבאה. ברוכה הבאה, עדן, מה אני אגיד? תגידי, חזית את שתהיי פה? ראית את זה קורה? כן, אתמול. ידעתי שאני אהיה כאילו בטלוויזיה. כן? שתדע שכאילו זה מרגש, אני מניחה שאתה רואה את זה. רואים עלייך שאת מתרגשת. אני מאוד מתרגשת, ממש. אבל את יושבת מול אנשים, ומול אנשים בכירים, ומתקשרת, ומספרת... זה לא קשור. קודם כל, אני עושה את זה טלפונית, אז אתה לא יותר מדי, אתה נכנס רק למה שצריך, כאילו מלמעלה עוזרים לי. אני בקשת תמונה. אני תוך שנייה, טק, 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 מה נוצא? יש אנשים שבוחרים נניח נושא, ואז אם הוא אומר לי לניח עבודה, אז אתה רואה את התמונה שלו. ואז המילים יוצאות פשוט לבד. מה זאת אומרת יוצאות? אני רוצה להבין, לא, אבל אני רוצה להבין את התחושה. אולי בשביל להבין, אני אסביר לך רגע. היא באמת הכי נעקבת באינסטגרם, ויש לה שפה משלה, בוא נראה רגע איזה, היא מעלה פוסטים ומספרת מה יהיה, וגם יש לה כל מיני רמיזות. בוא נראה איזה דוגמה. דוגמה למה זה פוסט של עדן. למשל, היא כותבת, איראן, אתם על הכוונת, זמן אחד. מה זה זמן אחד? זמן אחד, במצב כזה שהוא דינמי, מלחמה, זה יכול להיות יום, שבוע, חודש. זה לא שנה. באחד. ושני זמנים... אותו דבר. חודשיים, יום, שבוע... סליחה, יומיים, שבועיים, חודשיים. חביני ימות, שני זמנים, זה יכול להיות יומיים, חודשיים, שנתיים. נכון. רגע, אני... בואי נחזור להתחלה. איך את... בחורה צעירה בסך הכל, וכשהתחלתי בזה, היית עוד הרבה יותר צעירה, הסתרת את זה במשך שנים. איך זה קורה? מה זה, את קמה בוקר אחד ומקבלת מסרים? איך זה קורה הדבר הזה? קודם כל, תמיד כשהייתי ילדה קטנה, הייתי מוזרה. הייתי באמת כמו אאוטסיידרית כזו, מישהי שמרגישה... הרגשת אאוטסיידרית? כן, הייתי מרגישה מנותקת. מה קורה לחברות שלך? מרגישה הכל בו זמנית, אבל בסכמות מאוד גבוהות, ואתה כמו בצק שמתערבב במיליון זוועים, ואתה מפחד מזה, כי אתה מאוד מאוד צעיר. אתה לא יודע באמת איך להבין את מה שאתה מרגיש. זה יצר אצלי סוג של דימוי עצמי מאוד נמוך. הביטחון שלי היה ברצפה, הייתי על הפנים. אתה לא באמת קורא לזה תקשור. פתאום הייתה לי למשל שכנה שהייתה בהיריון, ויום אחד באתי לאמא שלי ואמרתי לה, אמא, אני חושבת שהיא לא תצליח ללדת. ואז אמא שלי אומרת לי... עוד כמה היית? הייתי קטנה, הייתי אולי ב9-10, ואז אמא שלי חושבת שאני לא בסדר. לא בסדר בראש, ואז אתה כאילו כל מיני סיפורציות. ואז מה קרה? הייתה הפלה? מתה לילדה. וואו. רגע, ומתי יורד לך הסימון של... אוקיי, יש לי כוחות, אני הולכת להשתמש בהם? אני לא קוראת לזה כוחות. אוקיי, יכולות? אני קוראת לזה מסרים מלמעלה, כי אין דבר כזה בן אדם עם כוחות, או בן אדם נביא, או אני באמת כאילו מאמינה באמונה שלמה. ואת יודעת אם מי את מתקשרת? זה משהו... לא, זה לא דמות. זה פשוט מגיע. זה פשוט מגיע כמסר, אני רושמת את זה באותו רגע, כמו נסראללה, כמו, סתם לדוגמה, גם היה את העניין עם ביידן, ש... אני אמרתי שהוא לא ימשיך בכל התחזיות שלי, לא משנה מה, הוא לא ימשיך לנשיאות. זאת אומרת, ב... מה שקרה, כמובן. ואז איזה מחד אלו. ואת זה את מפרסמת, זאת אומרת, את לא מפרסמת, והמעריצים או העוקבים בודקים אותה, ומכאן נוצר השם שלה בעצם. כן, ברור, אם היא לא הייתה מצליחה, אז היא הייתה נעלמת תוך שבועיים, בדיוק. אני רושמת את הפוסט מתי העליתי, ואני ממש עורכת את הפוסט מול התאריך מעקיפה בעיגול וחץ בול. אז בואי ניגש קצת לתחזית. רגע, מה זו חבילת קלפים בעצם? אמרת ש... זה קלפי מאסטר, זה קלפים שהם רגילים. זה ממקד אותי. זה לא שאני פותחת את הקלפים, ועכשיו יש איזשהו משהו... זה כלי עבודה... זה כלי מרכז בלבד. מה שאני מרגישה, אני כותבת באותה שנייה. אני לא צריכה את זה בשביל עכשיו לדעת מה שאני... אז בוא נשאל... אז בוא נתחיל עם איראן וישראל. מה הולך לקרות בתוך הקונפליקט הזה בין איראן לישראל? קודם כל, איראן, הסיטואציה עם איראן היא סיטואציה שהם לא באמת בקו השיפוטיות שמלמעלה, הקדוש ברוך הוא, גורם להם לסוג של דחף מסוים, שהם לא באמת מבינים את העוצמה שלנו. הם יורים לכל עבר. הם כאילו מאמינים שכמה מדינות והרבה מאוד בסיטואציה. אז הם התקפו שוב? כן, הם התקפו שוב, ולא רק שהם
זמן אחד. זה אומר זמן אחד, זה יכול להיות יום, שבוע, חודש, זה יוצא באחד. באחד, באחד. בדיוק. ואז מה שראיתי, שתהיה תקיפה של איראן לפני הבחירות של ארצות הברית, וגם אחרי הבחירות של ארצות הברית. אנחנו שבוע הבא כבר בבחירות, הסביר להניח. זה עוד שתי תקיפות, זאת אומרת, אחת צריכה להיות ממש בקרוב, בשבוע הקרוב. זה אמור להיות עד חודש, אבל יהיה גם תקיפה שלנו. גם אני אמרתי שאנחנו נתקוף אותם ולא בפעם אחת. אוקיי, אז בקיצור, הסבב עוד פתוח. נכון. הבחירות בארצות הברית, יום שלישי הבא, מי לוקח? טראמפ. דונלד טראמפ? טראמפ. זמן אחד, זה לא צריך. לא, זה הזמן כבר ידוע. כן. בנימין נתניהו. כן. מה העתיד שלו? בחירות הבאות, מתמודד? הוא קודם כל, הוא פטריוט רציני, והוא לא יוותר. הוא זה שיסיים את ה... הוא החליט מתי הוא קם והולך. בעיניי, גם אם הוא עוד פעם ילך לכיוון בחירות, הוא עוד פעם נבחר, על אף שזה יישמע עזוי. אם הוא עוד פעם יתמודד, לדעתי כן. כן, לדעתי כן. כל העיניים והזה, זה קורה... זה מה שאני מרגישה. כרגע, אוקיי. מה עם החטופים? מתי נראה אותם בעזרת השם? ככה, אחרי שטראמפ יעלה, יהיה סוג של... אני הייתי מצור על עזה. יהיה פה משהו שהוא יהיה מצור, יהיה שינוי עם המסעיות ההומניטריות, כשאני להגיד את זה. ואז פשוט לגמרי, ואז לא תהיה לה ברירה. ואז הם ישחררו אותם אפילו בלי כל המסביב. מדהים. את יכולה לדעת כמה מהם חיים, כמה מהם... אני אומרת שיש בערך בין 20 ל-30 חטופים ליותר. חיים. כן. וואו. היום פרסמת משהו על נעים קאסם, הסגן של נסראללה, שהופך להיות עכשיו... הוא הולך להיות זל. מה? כן? אה, זהו? ראית את זה? גם ארדואן, כן. ארדואן? גם. ארדואן חולה. מתי? באיזה זמן? מה זה חולה? זמן וחצי, שתי זמנים, ארדואן. וואו. זה... אוקיי, זה כבר עניין של... זה יכול להיות גם שנתיים, לא? זה יכול להיות גם שנתיים. כל מי שהתעסק עם ישראל... ישלם מחיר, ואני אומרת את זה מהשביעי לאוקטובר. אבל את רואה איך הוא ילך? זאת אומרת, הוא ימות ממחלה או שישראל תהרוג אותו? לדעתי הוא ימות ממחלה, לא כי ישראל תהרוג אותו, אבל קאסם אנחנו... קאסם אנחנו עליו. נכון. אנחנו נפגע גם באיראן, בשדות נפט, וגם בקור הגרעיני בעיניי. כן? מי תיקח אליפות בסוף זה מגיע לזה. בסוף רוצים לדעת מי לוקח לכדורגל. שתדע שכל מה שיושב על הגרלות וכאלה, אני לא מתאבה. לא, זה לא קרה, זה ליגת העל בכדורגל. אז אני אבדוק. את יכולה לתקשר לו, אבל זה מאוד חשוב לי, כי אם אני אומר לו, הוא לא מקשיב, תתקשרי לו שכשאני אומר לו, תהיה רגע בשקט, אני אנסה לחשוב, אז... תהיה בשקט, בבקשה. די לדבר. אה, ככה? אז לא משלם, זה לא סשן שאני משלם. אבל לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה. קורה לך שאת יושבת מול, נגיד, מול אדם שבא אלייך לייעוץ, או בטלפון שזה, ואת רואה משהו שאת פשוט מעדיפה לא לספר? אין דבר כזה. את תמיד תספרי? גם אם את רואה שהבן אדם אני לא אגיד לו מוות. למה תגידי לו? מלמעלה מוות... לך תחי עכשיו, זה חשוב לחיות עכשיו. אני מקווה לבוא לבן אדם ולהגיד לו, בוא תשמע, אתה הולך למות, זה גם חוסר אחריות. אם יש בעיות בריאות, אז אני אומרת לו, תעשה בדיקות פולשניות בכליות, תעשה בדיקות פולשניות. את רואה גם דברים כאלה? אני נכנסת לבפנים, כן, ברור. וואלה? כן. איזה פחד. ולא קרה לך ש... את פוגשת גם סתם אנשים. נגיד, את יושבת פה, או שאת הולכת, פוגשת אנשים פה מאחורי הקלעים, בלי קשר לעבודה, את גם רואה פתאום דברים עליהם? כן, ברור. ואת אומרת להם? כל מה שקרה הרי במלחמה, הכל, זה לא כי פתחתי, זה דברים שאני מקבלת. אני מינואר מעלה את הדברים שהולכת להיות מלחמה, וזה לא כי אני כל יום עם הקלפים שלי. אני רואה בן אדם, אני רואה גם אותך, ואני רואה דברים. ואנשים לא מפחדים ממך קצת? היי, היה לי בעיה למצוא, היה לא קל בזוגיות, גברים היו רעשים ממני. אני צריך להיות חיים רגילים, לשבת בבית קפה ולהנות. אני לא רואה את הכל, זה לא עכשיו רנטגן, שאני רואה אותך עכשיו ואני רואה את כל החיים שלך. יש חלקים שאני יכולה לראות ככה ויש חלקים שאני צריכה לפתוח. לא, את יוצאת לדייט, סתם אני זורק, כן? אני לא יודע אפילו מה המצב. את יוצאת לדייט, ובדייט, את יודעת, בן אדם אומר ככה, בן אדם מערבב. נכון, סביר להניח שיהיה לו לא קל. זה לא יהיה... סיימתי מערכת יחסים בגלל מה שאני עושה. בוא נאמר ככה, לפני כן. אוקיי. את יכולה לפתוח לנו לתוכנית? אם לא עלינו אישית. יש לנו עוד הרבה שנים. עתיד התוכנית. כמה מועדים, כמה... לגבי העניין של התוכנית, אני אומרת... קודם כל, לך תהיה עוד תוכנית, ולגבי העניין של התוכנית... איזה לך? נועם. תהיה לי עוד תוכנית? עוד... בלעדיי? כן.
אני ידעתי שאתה חותר, ידעתי שאתה חותר תחתיי. יהיה עוד משהו גם עם אותו, יאללה. בואי נעשה תוכנית יחד. אפשר. יאללה. אני אומרת ש... אני לא הולך, אני נשאר פה. קח את הדברים שלך. אני חושבת, תהיה לך הצעה מאוד ערוץ. בבקשה, בלעדיו, אבל... אני נשאר פה, טוב לי. אני יכולה, בדיוק באתי להגיד שזה ערוץ מבורך, וזה... אוקיי. אני אמרתי מהשביעי לאוקטובר, שערוץ 14 יהיה ברייטינג הכי גבוה מכולם בזכות השבת. שמירת השבת. שמירת השבת. רגע, אז איזה ערוץ? עובדים על זה, עובדים על זה. מאיזה ערוץ אני אקבל הצעה? ערוץ... ערוץ הילדים. אני לא רואה כבר, אבל אני רואה עוד ערוץ, ואני רואה פה ערוץ שתקבל איזושהי הצעה לעבור אליו, ולא. וזה לא מומלץ לך. לא ללכת? לא. לא, אל תלך, תשאר. לגבי התוכנית, אם היא תישאר, אני רואה פה כרגע עד שתי זמנים, שזה יכול להיות עד שנתיים, לא מעבר. או עד 20 שנה. לא, זה לא. 200 שנה גם. 200 שנה. מה, עד שנתיים זה נגמר? עד שנתיים אני רואה. טוב, גם טוב, שנתיים, מה אתה? לא, אני צריך עד 6-7 זמנים. שנייה, אתה תהיה עוד בתוכנית. הבנתי. בקיצור, תוך שנתיים אתה הולך עם חוזר לזימרי, הוא יחזור לזימרי, נו, זה ברור. טוב, עדן הודיה כהן, איפה אפשר למצוא אותך? באינסטגרם. באינסטגרם. ככה עדן הודיה כהן? גם בפייסבוק. יפה. שיהיה לך הרבה בהצלחה. שיהיה לך בהצלחה. מתקשרים לך הצלחה. תודה. כמה זמנים ומועדים שאת תשתה.